שלנו להגשים את זה, ותודה שהגשמנו את זה. כזאת תשוקה היינו רוצים לראות בכל מועדוני הכדורעף בארץ. אז בגלל הרוח, מיד אחריכם, חזרה אליכם. נבחרת, מועדונים, וזה הסדר. לחזק מאוד את הנבחרת ולחזק את המועדונים, זה בא ביחד. בסדר. אני בטוח שכן, לא יסלחו לנו, אבל אני מפתיע לך שהיום ננצח. יוקחים ומסיימים את המשחק, צהור! דביי, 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 דביי! מה הולך להיות היום? 3-0 לילבון. ברוכים הבאים לילבון, כפר ערבי נוצרי בגליל התחתון. תשכחו מכדורגל, תשכחו מכדורסל, כאן הכדורעף הוא הענף. זה היום שכל הכפר מחכה לו, זה קבוצה בליגת העל, פעם ראשונה במגזר ערבי. וזה היה החלום שלנו, להגשים את זה, ותודה שהגשמנו את זה. כשעתיים לפני המשחק קפצנו לדירת האוקראינים. לא פחות מארבעה משחקים בעילבון וכולם בדירה אחת. סרגי קוכטין ומיכאל סופון, כבר שנים רבות בישראל, מתרגלים לחיים בכפר. פה, תמיד פה. כפר קטן וכולם יודעים מה אנחנו עושים, עושים בשביל כבר. אנשים טובים, אנשים באמת טובים, והאטמוספירה פה טובה, אין מה להגיד. פה כפר זה כמו משפחה אחת גדולה, משפחה. כולם יודעים, ספציפית זה לא כמו עיר גדול, זה משהו אחר, אבל שקט פה. שקט, שקט, לא כמו עיר. אין הרבה מה לעשות? אין הרבה מה לעשות, שקט, שקט. שקט, שקט, עד לכניסה לאולם. מקווה שנצליח. עד עכשיו 3 הפסדים, היום הניצחון הראשון. שאלה. והכל בידיים שלכם. לתת כמו שצריך, עד הסוף, מלחמה, ביחד. ואני מאוד מקווה שהיום יגיע הניצחון הראשון ונצא לדרך חדשה. אני כבר פה 7 שנים, התחלנו בליגה ארצית, עלינו לגלי עולמית, כל הזמן איתם, בחוץ, בפנים, כל הזמן איתם. קודם כל, כל הכבוד לילבון שמגיע קהל בליגת הכדורעף, ואנחנו צריכים לקלקל את החגיגה בכפר. 2-3! בהתחלה החגיגה באמת בסכנה. עילבון מגמגמת, רמת השרון מובילה. שאדי רומע על הורה, תלאתי, בעיד, בעיד. תלעב שעריף, רוח על אנטנה, על אנטנה. אני חיבוי מנחיד את דרקורה, לביטל ומיכה דוח לקו אחורי, סמחן קו קדמי. אבל אז האוקראינים נכנסים לפעולה והכדורים מתחילים ליפול בצד השני. לראשונה העונה, עילבון מנצחת מערכה. שתי המערכות הבאות כבר זורמות בקלות. האורחים נטולי הזרים לא עומדים בקצב, ועילבון דורסת. עילבון רחוקה כדור אחד מניצחון ראשון בהיסטוריה בליגת העל. נמשיך בחגיגה, מגיע לנו, עבדנו קשה, בתנאים הכי קשים, מגיע לנו ניצחון. ואנחנו נעבוד למען הקבוצה, למען הסמל, למען הכפר, ואנחנו מבטיחים לכל אנשים שנמשיך לנצח. החגיגה בכפר המשיכה אל תוך הלילה, ובעילבון מקווים, זוהי רק ההתחלה. בריטי טוב, וכשמוסיפים גם שחקני יבוא מאוקראינה, זה כבר...